היום בלילה בעזרת השם זה יום ההילולה של רבנו הגדול הארי הקדוש שזכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל. חשבנו אולי להבין ולומר כמה דברים יסודיים שהם חשובים מאוד לכל אחד ואחד מאיתנו. יש סיפור ידוע על רבנו הארי שבאחד הימים הוא הלך עם התלמידים שלו לקבר של הושע בן בארי. הושע בן בארי היה אחד הנביאים הגדולים שהיו לעם ישראל, שהוא אמר את הפסוק שוב ישראל עד השם אלוקיך. על הקבר של הושע בן בארי התחיל הארי הקדוש לומר ייחודים, ובאמצע שהיה מייחד ייחודים הארי הקדוש נפלה עליו עצבות גדולה. שאלו אותו התלמידים, רבנו, למה יש לך עצבות? הוא אמר להם, אני רואה שנגזרה גזרה קשה ביותר על עם ישראל ועל תושבי צפת במיוחד. שאלו אותו, איזה גזרה, מה? אמר להם רבנו הארי, שנחל של ערוב יבוא וישחית את כל השדה, את כל התבואות, את כל השדות שבעיר. שאלו אותו רבנו, למה, מה קרה, למה ככה הגזרה הקשה ביותר? אמר להם רבנו הארי הקדוש, בגלל שיש איזה אדם בשם רבי יעקב, אני, שהוא מצטער ויש לו צער גדול על הצער שיש לו, הגזרה הזאת באה על עם ישראל. אין לו מה לאכול ויש לו צער, אכן הגזרה באה על עם ישראל. מיד הלכו כל התלמידים של הארי ואמרו לו, רבנו הקדוש, מה נעשה? גזרה כל כך קשה, תיתן לנו עצה, מה לעשות? אמר להם רבנו הארי, כל אחד ייתן מהכסף שלו, נאסוף כסף. כל אחד הוציא מכספו, הכינו שקית מלאה בכסף, וציווה רבנו הארי הקדוש את רבי יצחק הכהן, שהיה מתלמידים, מגורי אריה של הארי, מהתלמידים החשובים של הארי הקדוש, שהוא ילך לתת את הכסף. הלך רבי יצחק הכהן, חיפש את אותו רבי יעקב, מצא את הבית שלו, בית שבור, בית מוזנח, בית עלוב, דפק בדלת, עד שאותו רבי יעקב פתח לו. רבי יעקב היה יושב ובוכה עם ילדיו. שאל אותו רבי יצחק, למה אתה בוכה, מה יש? אמר אותו רבי יעקב, העבודה שלי זה לשאוב מים, והכלי שאני שואב בו מים נשבר. ואני יושב ובא בטענות כלפי הקדוש ברוך הוא, למה אין לי פרנסה, למה אין לי כלי, למה אין לי איך לשאוב מים, למה אין לי איך לתת לילדים שלי לאכול, יש לי צער גדול. מיד רבי יצחק צעק ואמר לו, אתה מקטרג על כל כלל עם ישראל, אתה גורם נס גדול, אתה גורם חורבן, אתה גורם דברים קשים ביותר, תיקח כסף ותפסיק לקטרג, ומהיום הקהילה של הארי הקדוש תתמוך בך בלי שתצטער ובלי שתצטרך לקטרג. ועכשיו תתפלל שיפסיק הגזרה שצריכה להיות. כך התפלל, חזרו לארי, עבר יומיים, פתאום ראו נחל של ענן של הרבה, התלמידים פחדו, אמר להם ארי הקדוש, אל תפחדו, הגזרה התבטלה. חשבנו מאתמול להקשות קושיה חזקה ביותר. אז טוב, אדם אחד אין לו פרנסה, נשבר לו עד לי. בשביל זה גזרה וכיתרו כל כך קשה, בשביל זה צריך לקרוא לאסון כל כך גדול. הרבה, כל האוכל של כל יושבי צפת, עיר קדושה, עיר של הארי הקדוש, עיר של כל הקדושים והצדיקים שיש, יגיעו לרעב גדול, בשביל שכלי אחד נשבר, שאף אחד לא יודע בכלל שהכלי שלו נשבר, שואב מים, נשבר לו הכלי, מאיפה יודעים שנשבר לו הכלי? על זה יבוא חורבן גדול שאין כדוגמתו. איך אפשר להבין את הדבר? אלא אולי חשבנו לבאר ולומר יסוד כבוד רבנו הארי הקדוש. כתוב בספרים הקדושים שמתי שבני ישראל היו במדבר, כל הנשיאים של בני ישראל, כל שבט ושבט, כל נשיא, הביא קורבן לקדוש ברוך הוא. והתורה הקדושה מונה את הנשיאים, קורבן לבני ראובן, קורבן לבני שמעון, כל נשיא הביא קורבן. שואלים כל המפרשים, מדוע התורה מדגישה כל נשיא את הקורבן שלו לבד, וחוזרת על כל הקורבן בדיוק? יגידו, קורבן אחד כך הקריבו 12 נשיאים, למה חוזרים אחד אחד כל אחד לשעצמו? אלא כתוב בספרים הקדושים שיש בשמיים 12 שערים. וכל קורבן של כל נשיא זה לחדד ולחזק וליישר ולסלול ולפתוח טוב את השער של אותו שבט. יש 12 שבטים, 12 שערים לשמיים. וכך כתוב גם לבית המקדש שהיה 12 שערים להיכנס לבית המקדש. כל אדם, כל שבט, כל עדה על פי הדרך שלה. יש עדה שבט ראובן דרך המסלול של שבט ראובן, עדה שבט שמעון דרך המסלול של שבט שמעון. כך גם בתפילה, 12 שערים של תפילה. כל אדם בעדה שלו, בתפילה שלו, התפילה שלו עולה והולכת לפני הקדוש ברוך הוא. וכך עולים לפני הקדוש ברוך הוא כל התפילות, כל אחד על פי המסלול שלה. וגם כך אומר רבנו החתם סופר, שגם בלימוד התורה, בלימוד התורה יש 12 שערים של לימוד התורה. כל אדם הולך בשער של לימוד התורה שמתאים לשורש נשמתו. יש אדם ששורש נשמתו גמרא, יש אדם ששורש נשמתו הלכה, יש אדם ששורש נשמתו זה מדרש. כל אדם שורש נשמתו זה 12 שבטים, 12 מסלולים, 12 דרכים לעבודת השם.
אם כך שואלים חכמי הקבלה, הרי היה גם את שבט לוי. שבט לוי הוא השבט ה-13. יש ב-12 שבטים את מנשה ואפרים, שזה סוגר 12 שבטים, אבל יש עוד את שבט לוי, שזה שבט ה-13. אז כתוב ברבנו ארי הקדוש, ששבט לוי הוא נקרא שער הכולל. כך קוראים לשבט לוי, שער הכולל. מה פירוש שער הכולל? שער הכולל זה שער של שבט לוי, שהוא מאסף את הברכה, את הכוח, את הישועה של כל ה-12 שבטים ביחד, זה טמון בשבט לוי. לכן הקדוש ברוך הוא גם מצווה את בני ישראל, כל תברכו את בני ישראל, את הכהנים, ואחרי השם ישמריך, יאר השם פניו אליך, וישים לך שלום. הם שבט הכולל שכל 12 השבטים טמונים בתוך השער ה-13, שזה השער של שבט לוי. וכתוב בספרים הקדושים, בחכמי הקבלה, שהיום יש 12 שערים של תפילה, 12 שערים של לימוד, אבל מי שלא מרגיש איפה שורש נשמתו נמצאת, האם בשער ראובן, האם בשער שמעון, באיזה שער נשמתו בתפילה, בלימוד נמצאת, ידבק בשער ה-13. שמי זה שער ה-13? זה שער של רבנו ארי הקדוש. ארי הקדוש הוא בנה, ואת השער ה-13 הוא ייסד אותו והוא חיזק אותו. ולכן כמה שאדם יותר מדבק בתורת הארי ולומד את תורת הארי והולך במנהגי הארי הקדוש והתלמידים, הגורי הארי, התלמידים והדברים שבאו בהמשך לארי הקדוש, מדבק בתורת הארי, הוא הולך על השער ה-13. זה השער ה-13, ועל פי זה אפשר להבין. אותו שואב מים, שורש נשמתו הייתה מן נשמה של שער הכולל, שזה שער ה-13. ומתי שמישהו משער ה-13 בצער, זה משפיע על כל כלל עם ישראל, כי השער ה-13 זה שער הכולל שכל כלל עם ישראל תמון בשער ה-13. ולכן רבנו הארי מיד השתיק אותו, שלא יצטער. היום בדורנו לא יודעים אחד מי זה שורש, מה השורש שלו, ולכן צריך כל אחד מעם ישראל לחזק ולעודד כל יהודי שאולי א' שלא יצטער וב' עם שורש נשמתו משער הכולל, זה מזיק וזה צער לכלל עם ישראל, כל צער שיש לאדם. לכן בעזרת השם, כל התורות של שובה ישראל בנויים על תורת רבנו ארי הקדוש, ועל תורת התלמידים של רבנו ארי הקדוש. ומתי שאדם לומד את תורת רבנו ארי הקדוש, והולך אחרי הדעות וההלכות של תלמידיו ומנהגיו, מרגיש שקט בנפש. תורת הארי והדברים של ארי הקדוש מביאים שלווה ושקט בנפש. תפללו עלינו בעזרת השם, זכות רבנו ארי, שיהיה ישועה גדולה, הצלחה מרובה, סייעתא דשמיא גדולה, וכל הצדיקים שנסעו לאוקראינה לקבר של הרמה מפנו, של רבי שמשון מאוסטרופולי, שזה משמח אותנו שמחה גדולה, והצדיקים האחרים שנסעו לקבר של הרמה מפנו, ובעזרת השם האחרים שילכו מחר והלילה לרבנו ארי, זכותכם תגן בעדנו, ובעד כל עם ישראל שנזכה לגאולה ולישועה ולהצלחה מרובה. ברוכים תהיו. תדעו צדיקים, ערב ההילולה של הארי הקדוש, מובא בשם הארי הקדוש, שמי ששמח בשמחת התורה, מי ששמח שלומד תורה ושמח בלימוד התורה, ושמח כל שמחה שבשמחת התורה זוכה לפרנסה מרובה. אז מי שרוצה לזכות לפרנסה, ישמח בשמחת התורה. וביום ההילולה של הארי, כמה שיותר נשמח בשמחת התורה, לכולם יש שפע יותר בפרנסה. עוד סגולה בשם הארי הקדוש להילולה שלו, מי שרוצה לזכות בבנים ושהבנים שלו יהיו צדיקים, לעשות תוספת שבת, לקבל שבת קצת לפני הזמן ולהוציא שבת אחרי הזמן. מובא בשם הארי הקדוש, מי שמקפיד בזה זוכה לבנים אם אין לו בנים, ואם יש לו בנים שהבנים ילכו בדרך טובה בדרך השם. עוד קבלה בשם הארי הקדוש, אדם ישתדל שבבית שלו לא יגדל אף חיה, אף ציפור, אף חיה, בעיקר לא בחודש אלול ובחודש תשרי. הוא אומר רבנו ארי הקדוש שבזמן הזה יש מידת הדין, שזה זמן של דין, ואם אדם מגדל בבית שלו ציפור או חיה, היא מקטרגת עליו בשמיים, וזה לא טוב לו ביום הדין בשמיים. רבנו ארי הקדוש אומר שמלווה מלכה מציל מחיבוט הקבר. אז אדם ידע שמתי שעושה מלווה מלכה יכוון בדעתו את הדברים של רבנו ארי הקדוש שמציל מחיבוט הקבר. היום יום ההילולה של רבנו ארי, כל הדברים האלה לומדים את תורתו של הארי, כל מי שלומד תורת הצדיק שפתותיו מדובבות בקבר, שיהיה מליצו של על כולנו. בספרים הקדושים מרקחת לחולה נפש, מרקחת לאדם שמרגיש חולשה בנפש שלו, שישה דברים בשם רבנו ארי הקדוש. דבר ראשון,
אדם שמרגיש חולי בנפש שלו ושנמצא בזמן קשה בנפש, יקפיד לומר אמן ישמר רבה בכל כוחו, שזה מחזק את הנפש של האדם. דבר שני, בשם רבנו ארי הקדוש, להקפיד בשמירת שבת. דבר שלישי, להקפיד לומר שירת הים בשמחה גדולה. דבר רביעי, להיות מעביר על מידותיו. דבר חמישי, להתבודד בינו לבין עצמו עם הקדוש ברוך הוא. דבר שישי, לשמוע את החכם שאומר דברי מוסר ולקבל מהרב את הדברי מוסר שאומר. וכך כתוב בספרי הקבלה בשם הארי, שמי שמרגיש בנפש שלו ירידה, חולשה, קושי, יקפיד בשש דברים האלה, וכלשונם זה מרקחה לנפש, להבריא מחולי הנפש, בשם רבנו ארי הקדוש. נאמר עוד דבר בשם רבנו ארי הקדוש, שזה לילה הילולה שלו, שיהיה בעזרת השם ישועה לכולנו ושמחה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, מובא בספר חרדים וכן בשל"א הקדוש בשם הארי הקדוש, כמה דברים שגורמים לאדם להיות קדוש, דברים שמרוממים את האדם להיות קדוש ומרמים את האדם להיות מקודש וקדוש. דבר אחד, שיהיה מעשרה הראשונים שנכנסים לבית המדרש בשעת התפילה. אם קבעו תפילה בשעה 8 בבוקר, הוא יהיה מעשרה הראשונים שבאים לבית המדרש. אם אתה מעשרה הראשונים, זה גורם לאדם קדושה בנפש, מקדש את האדם. דבר שני, שיהיה כל רגע פנוי במשך היום, כל רגע פנאי שיש לו במשך היום, לבוש בטלית ותפילין. ברגע שאדם לבוש בטלית ותפילין רוב היום, הדבר הזה מקדש את הנפש שלו. דבר שלישי, יקפיד בעניין עם האישה עונה משבת לשבת. יקפיד בזה, זה שומר על הנפש של האדם שיהיה מקודש. דבר רביעי, לחמץ, להיזהר בחמץ מאוד בפסח ובשעור, הקפדה גדולה. אדם שמקפיד בחמץ בפסח מאוד, אפילו בכל חומרה גדולה, גורם לקדש את הנפש שלו שיהיה מקודש מאוד. דבר חמישי, יקפיד האדם מאוד בנטילת ידיים, מים ראשונים ומים אחרונים. נטילת ידיים שיהיה בהקפדה גדולה, וגם מים אחרונים שיהיה בהקפדה גדולה ביותר. כמה שאפשר להקפיד בזה, לשפוך הרבה מים ולעשות כמו שצריך טוב על פי ההלכה. דבר שישי, אדם יקפיד מאוד במאכלות, מה שהוא אוכל, מה שאסור לו לאכול, איך כל המאכלות, שהכל יהיה על פי הכשר טוב כמו שצריך, יקפיד בזה הקפדה גדולה ביותר. דבר שביעי, אדם ייזהר מאוד מלשון הרע. מתי שאדם שומר את עצמו מענייני לשון הרע, הוא מקדש את עצמו. דבר שביעי, דבר שמיני, יקפיד האדם, שביעי, יקפיד האדם לשון הרע, לא ידבר לשון הרע, יקפיד כל דבר של לשון הרע. דבר שמיני, ייזהר האדם בכל כוחו לענות אמן בכל כוחו, להקפיד כמה שאפשר יותר לומר אמנים, אבל במקום שצריכים לומר אמן, זה מקדש את הנפש של האדם. דבר שביעי, שלא יוציא שקר מפיו. כל עניין של שקר, ייזהר לו לוציא מהפה שלו. אדם שמקפיד בתשע דברים האלה, על פי דברי הארי הקדוש, הוא גורם לקדש את הנפש שלו, ומקדש את עצמו בקדושה גדולה. ברוכים תהיו לשם. בשם הגורי אריה, גורי אריה זה התלמידים של הארי הקדוש. השם שלהם בספרים הקדושים זה גורי אריה. מובא בשם הגורי אריה, תלמידי הארי הקדוש. שהרב שלהם, רבנו הארי הקדוש, היה אומר שמי שרוצה שיכנס בליבו הרהורי התשובה, יגיד פתאום הקטורת בכוונה גדולה. ואמירת פתאום הקטורת בכוונה גדולה מכניסה בליבו של אדם הרהורי תשובה. זכות רבנו הארי הקדוש ולימוד תורה שלומדים ומזכירים בשמו, יהיה לכולנו ישועה ושמחה והצלחה גדולה. רבנו ארי הקדוש אומר שכל מי שרוצה למשוך על עצמו אור תורה, שהאור תורה ייכנס בתוך הלב שלו ויפתחו לו שערי שמיים באור של תורה, בנסתר או בנגלה או בכל עניין אחר, יכוון בדעתו שם קדוש מם ה' שין. ומתי שמכוון את השם קדוש הזה, יש לו סייעתא דשמיא גדולה בלימוד התורה ולהגיע לעמקות התורה. וכך אדם שרוצה להגיע להשגות גדולות בתורה, אומר רבנו ארי הקדוש, יצייר את דמות רבו מול עיניו ויגיע להשגות גדולות בתורה. אז אם כך, מי שרוצה להגיע להשגות גדולות בתורה ולהתעמק ושיהיה לו שפע גדול מהשמיים בלימוד התורה, יכוון את השם מם ה' שין. וזה זכות גדולה וכוח גדול ושם קדוש להגיע להשגות גדולות בתורה.
עוד בשם רבנו ארי הקדוש. רבנו ארי הקדוש אומר, אדם שרוצה שיהיה לו פרנסה מרובה ולא יחסר לו מזונותיו לעולם, יאמר בסעודה שלישית את המזמור לדוד, השם רואי ולא יחסר, 3 פעמים. ומתי שאומר את המזמור, השם רואי ולא יחסר, 3 פעמים לפני סעודה שלישית, חזקה אומר רבנו ארי הקדוש שלא יחסר לו מזונותיו כל ימי חייו. רבנו ארי הקדוש אומר שכמו שיש עין הרע שאדם עושה לחברו עין הרע חס ושלום, יש עין הרע שכוחות הטומאה שהסית רעך עושה לאדם. מתי שהשטן הסית רעך רואה אדם יהודי מצליח, אדם מצליח, הסית רעך עושה לאדם אינה בישה. לנצל מהאינה בישה של כוחות הטומאה, להקפיד במצוות ציצית. מתי שאדם מקפיד במצוות ציצית, אין כוח לאינה בישה של הסית רעך לפגוע באדם. עוד מובא בשם רבנו ארי הקדוש שקבלה טובה שכל אישה צדקת תקפיד, שמתי שמדליקה נרות שבת תשים ליד הנרות שבת קופה של צדקה, שכל שבת בדלקת נרות תשים כמה פרוטות לצדקה ותתפלל על בניה, ובזכות זה תזכה לבנים שהולכים בתורה ביראת שמיים בעבודת השם, כמה פרוטות לצדקה בשעת הדלקת נרות שבת, שזה מעלה גדולה ביותר וזכות גדולה ביותר. ובא בשם רבנו ארי הקדוש שטבילה במקווה מושיעה ומוציאה את האדם מכל הצרות, וחס ושלום אדם שיש לו איזה צרה שחלה על ראשו, על ידי טבילה במקווה הוא מוריד מעליו את כל הצרות וכל הבעיות. והטבילה במקווה מושכת חן וחסד מהשמיים על האדם, ובעיקר ובמיוחד טבילה שאדם טובל בערב שבת קודש מועילה לחוכמה, לבינה, לדעת, ומועילה לאדם לצאת מצרות וגזרות קשות שבאות על האדם חס ושלום. מובא בספר דגל מחנה אפרים בשם רבנו ארי הקדוש שמתי שאדם מצייר בדעת שלו י' כו' כ', רואה בעיניים במחשבה שלו את האותיות י' כו' כ', אם יש לו מחשבות רעות, אומר הדגל מחנה אפרים בשם רבנו ארי הקדוש, השם השם, שם הוויה הזה, דוחה את כל המחשבות הרעות שיש לאדם בראש שלו. השם הקדוש הזה מוזיז את המחשבות הרעות שיש לאדם בראש. גם רבנו ארי הקדוש מובא שהאוכל של שבת קודש זה אוכל שיש בו בריאות, שיש בו רפואה, וכמו תרופה שאדם אוכל תרופה, זה האוכל של שבת קודש. לכן הצדיקים הגדולים היו מקפידים לשמור קצת מאוכל של שבת לכל השבוע כולו. ומור זקננו רבי מאיר אבו חצירה בבא מאיר עליו השלום היה שומר חתיכה מהחמין, והיה אוכל כל יום חתיכה קטנה מהחמין עד יום שלישי. לכן כל אדם טוב שישמור בבית משהו מהאוכל של שבת וכל יום יאכל קצת, אפילו חתיכה של לחם, אפילו כל דבר מסוים, כי יש בריאות וברכה באוכל של שבת קודש. שבת היא מלזרוק ורפואה קרובה לבוא. ומי שמקפיד בזה בשם רבנו ארי הקדוש וחושב ואומר שהוא עושה את זה בגלל דברים שאמר רבנו ארי הקדוש, ודאי שנותן ממש במה שאוכל ויש בדבר רפואה וחיים. דו צדיקים ללכת בדרך רבנו ארי הקדוש בשבת קודש, ללבוש בגדים לבנים, זה זכות גדולה ביותר, ולא להתייחס ולא ליפול חס ושלום מאנשים שהם לועגים, להקפיד בזה, וזה זכות עצומה. ועכשיו נשלח כמה דברי תורה שכתבנו בעבר על העניין של ללבוש בגדים לבנים בשבת. תשתדלו צדיקים בכל הכוח בעניין הזה לכבוד רבנו ארי הקדוש. צדיקים, אנחנו שולחים משהו כתוב על בגדים לבנים בשבת, ובבקשה תדגישו את זה טוב טוב לעצמכם ולחכמים ויודעי העיתים שמתפלפלים עם עצמם ועם אחרים על הבגדים לבנים בשבת, ותראו מה הזכות והגדולה של בגדים לבנים בשבת. וכל מי שאוהב אותנו והולך בדרך שלנו ומקפיד ורוצה ללכת בדרך הארי הקדוש, זה הזמן שיקח על עצמו בגדי שבת ויקפיד בבגדי שבת לבנים. ברוכים תהיו.